ערב טוב לכולם, ערב טוב. אהלן אהלן, ברוכים הבאים, חג שמח. אנחנו נמצאים בכניסה של ה-Backstage Studio Gallery במצפה רמון, ברחוב הר 8, וקורה כאן קסם. אני כל היום נמצאת בחוץ עם הציורי גוף, אנשים באים ומחים, מפגשים קסומים ונעימים, ושנייה לעשות את מה שקורה כאן, שקורה כאן חבר'ה. אתמול בלייב בפייסבוק סיפרתי לכם על הציור שנקרא מומי ועל המפגש שהיה לי עם דביר דבורה, אז דביר דבורה נמצא כאן איתנו, וגם צוף שמנגן עכשיו בגיטרה, ואבא שלו יניב ולידם אלון, וכאן מולי חן, וזה מגניב לעלה מה שקורה כאן. אז כמו שאתם רואים, יש פה שלט של הציורי פנים, יש כאן את כל הציוד וכל הדברים שקורים כאן במהלך היום, מתישהו אלינו תמונות להראות לכם את המקסמים שקורים על הפנים של אנשים מבוגרים וילדים שבאים ונהנים מהמפגשים שכאן. שלום לכם. שלום לכם. זיכרון. ייי. אנחנו פה הרוב. הנה, אופה, הנה תאל הגיעה. תאל, בבקשה, תגידי שלום. שלום. שלום לכולם. לכל הצופים בבית, תתקרבי שיראו את הציור שלך על הפנים. תתקרבי לכאן, תתקרבו פה, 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 לנקודה, את רואה את הנקודה כאן? עוד עוד. את צריכה לראות את כולך. כן, שוק, יש לי איזשהו רעיון. רואים מה שעשו לי פה? מה את אומרת? אולי תוך כדי הלייב הזה. נגיד את השבי כאן ואני אצייר עלייך, אז נזיז רגע את המחשב לפה כדי שאנשים יראו את זה תוך כדי התהליך. זרמת? ג'ירי, את זרמת. אז איך נעשה את זה רגע? אוקיי. שימו לב, כל זה קורה לנו עכשיו, איזה כאן, איזה כאן, איזה כאן, אוקיי. טוב, spot yourself there, כמו שאומרים, על הספסל, ותכף אני אפנה לשם את המקום. אנחנו מזיזים פה את כל מה שקורה כאן. סליחה על הסחרחורות. בסדר, תכף עדיין עם הגב לאור הזה. איך רואים אותנו? אנחנו בסבבה? יופי, סליחה, בעצם הנה בואי שבי פרוטאי, לתמי רגע לאמא להתמקם ואז תחליטי אם את יושבת טוב. רגע, אני צריכה להיות כאן. בואי רגע פה ליד גיר. שנייה אחת שנתמקם. הנה אמא, בואי לפה רגע אמא. עכשיו מגנמי אמא. רגע, אני רואה פה. אוקיי, אז אוקיי, מה שהולך להיות זה שתהיה לי, בואי נעשה. זה לפני. זה לפני. ואחרי הולכים לראות את האחרי. לא, הכל טוב, אתה יודע שזה הולך לעשות החיים, נכון? כיף זה הולך להיות. אלי, רוצה אולי להסביר לחבר'ה שצופים בנו לספר להם איך, מה, הסתכלת על התערוכה שלי? היית בפנים, הסתכלת על הציורים? אז בואי ספרי להם מה את חושבת על הציורים, מה זה קרה לך להרגיש? כל הציורים הם מהממים. מהממים, מה את אוהבת בציורים שלי? שהם יפים. אוקיי, אבל מה הופך אותם בעבודה? הם מזכים ובלי נצנצים. את אוהבת גם את הבלי נצנצים? טעים נצנצים ואת הבלות. אוקיי. ואיך את שמה לב ממש לפרטים שעבדתי איתם? לא יודעת. אבל את יכולה לראות איפה יש הרבה פרטים, איפה יש יותר נצנצים, איפה יש פחות נצנצים. נכון? לכי תבחרי ציור אחד שאת מאוד מאוד אוהבת. תבואי לספר לנו עליו.
אז מחר בקסטייג' סטודיו יהיה פתוח, מחר יום שישי. החבר'ה יגיעו לכאן בבוקר, אני גם מגיע מתישהו, נפגש כאן בחוץ עם הציורי גוף. ועם הציורים שבתוך התערוך. אין הציור אחד. אין ציור אחד. הציור הזה היא גם צירה בתמונה וגם מדפיסה. ואיך קוראים לציור הזה, את יודעת? לא יודעת. אני אגיד לך איך קוראים לו? קוראים לו הכל זה הכל. הכל? הכל זה הכל. עכשיו תגידי לי, מה את אוהבת בציור הזה? מה יש בציור הזה? מה את רואה? אדום, כתום, צהוב, ירוק, תכלת, אני רואה פרחים. כן. ואני רואה פרח לוטוס, אני אוהב בצבע של לוטוס, אני רואה אבנים בצבע כתום. וואו, איזה כיף. אני רואה... בוא, תקשיב. יאללה, שרים שיר ללימור. יאללה. הוא רואה גלים, כאילו כל מיני קווים, פירות. רגע, שלוש. עכשיו תראי, אבא שר שיר לכבודי. אני אביא את אמא שלי, התקשרה באמצע, אני לא יודעת. אמא, אני אומרת לה. לא, אמרתי לה, כן. היא לא רואה אותנו בלייב אולי בפייסבוק? לא, אני אעשה את
סליידר, כן. סליידר. יואו, שנייה, רק רגע. צוף. צוף מזיכרון. צוף, מה לך לספר על התהליך של כתיבת שיר? כאילו, מה הגיע קודם? המוזיקה או המילים? האמת שאני בדרך כלל... רגע, בואו שנשמע רגע אותו. קודם מנגינה? יש שירים שעדיין כתבתי להם מנגינה ועדיין לא כתבתי להם מילים. וואלה, כמה כאלה יש לך בערך? לפי דעתי אחד. אוקיי. לא מבין מה נשארתי אחד. איזה יופי, תשפיע את האנג'לו. יאללה, בא לך שאולי נכתוב מילים. אולי נכתוב מילים. מה של מצפה רמון עולה על המדבר. כן, מה אתה אומר, צוף? לאיזה כיוון אתה היית רוצה לקחת את זה? מה אתה אומרת? זה מה שזה עשה לך? זהו? מה? לא, נראה לך את זה? אה, את יכולה? לא, מה פתאום? אני לא רוצה שתראי, מה קורה לך? עשינו בבחירות. זה מה? עם דינגל... לא, עשינו זה עם דינגל. שאלתי את אבא, אבא, איך אתה חושב שאני אקרא לזה? כי כשאני מקליט, וכשזה כתוב, כאילו, התאריך של זה, אז אני לא מבין מה זה. אם אני אכתוב של חמש, של שבע, של אחד, זה מבלבל. אז שאלתי את אבא, איך לקרוא לזה? הוא נתן את השם יום הבחירות. ואתה זוכר מה התאריך שבו היה יום הבחירות? לא, אז אתה נשאר אבל עם החוויה של יום הבחירות, זה הסיפור מאחורי השם של השיר. יש עוד שיר אחד שתראו של פיט, שרק אני נותן פיט, איך זה הולך? שאתה גם בנוגה? לא, זה לא אתה, זה לא יודע, לא יודע. שצריך, איך זה הולך? רגע. לא, לא, זה שירות, כאן, יש המון בלגן, נוחת ברחוב הדלגן, גם... אהלן, ערב טוב, שלום לכם, תודה רבה, אני לימור, ואנחנו כרגע בלייב בפייסבוק, כל ערב אנחנו עושים לייב מהגלריה מקרחי, אז אתם מוזמנים לבוא להגיד שלום אם אתם רוצים, והנה, הנה, תהלי, תראי להם. ייי! ייי, ייי, ייי! מאיפה באתם? מחדרה, אנחנו קרובים, אנחנו מזיכרון, מרביתנו, כן, יש פה קבוצה גדולה. ויש פה שני חדרטים במקור. במקור? לא אני.
שלי. אז נהניתם בתערוכה? לא, לא, התערוכה פתוחה, גלריה פתוחה, בוודאי, בטח, תכנסו. תהלי, איפה תהלי? תראי להם רגע את הגלריה, את הציורים של דודה, מה אכפת לך? יש שני שירים שלא כתבתם, את כל השירי ראפ האלה, ואז מה, אתה מוסיף לזה קצב? לא יודע, אבא עושה עם זה. וואלה, כבר זה זורם לך. אבל דווקא מה שאלון עושה עכשיו היה נשמע טוב. מה, בס כדרגל, בס כן, כי זה עושה. יאללה, אז יש לך עוד? אני המעריץ, אני בטח יהיה אותו בראשונה, אני לא הראשון. הראשונה הזאת היא עם אשדור. כן, אשדור. מהרגע שהוא נולד, האמת. תארח את אלון. שישבת כאן עם אלון. בבקסטייג' סטודיו, בתערוכה של לימור שגון. לתערוכה קוראים מי, ווי, אני, אנחנו. כאן מצפה רמון. כאן במצפה רמון. הר ארדון שמונה. ארדון שמונה. יאה, יאה, יאה. אפשר לחזור, אפשר לחזור. הנה, כן. סליחה, פצוף, זה היה. תמשיך. אנחנו רוצים להמשיך פה בתוכנית אירוח. שגון לשמחתכם. אולי רגע. שגון את קקון לשמחתכם. שזה רגע, אתה זוכר שבעמק קראנו, אחרי שבאת וסידרת יפה בחוץ את כל הצמחייה. יפה, אז קראנו לזה הבוסטן של שגון קקון. כן? צריך רוצה לעשות לך יום הולדת, צריך לחגוג לך יום הולדת. באמת? לשנינו ביחד, כן, ב-15/5. יום הולדת של יניב קקון, של שגון. שגון, ניקח אותך כן. להעצימר איתנו. כי לימור נולדה ב-30 לאוגוסט, אבל השם שגון, הענקתי אותו לעצמי ב-15 למאי. איזה מגניב לנו. תודה רבה לכם. נעלת לשידור ישיר בחדרה. אבל אתם רוצים כרטיס ביקור שלי? אם פתאום תתגעגעו ותרצו לשמור על קשר, אז בבקשה. תרצו ציורי פנים למסיבת יום הולדת. לחדרה? גם לחדרה, ברור, ברור. אני באה עם המכונית הזאת, אני רואה אותה את זאת כאן, הבורדו עם האבק של מצפה, אז איתה אני מגיעה. כתוב מאחורה שגול לשמחתכם. כן. אז אתם תהיו פה גם מחר? אז מה שקורה, מה שיקרה מחר מהבוקר, נמשיך עם הציור ה-40 שנמצא מאחורה. לתערוכה אמרתי, קוראים אני אנחנו. האנחנו נמצא מאחור הקיר, ש-150 לאפריל מהפתיחה. יש שם הקנבס ששמתי, ודביר היה הראשון שצייר על הקנבס הזה, ומאז בכל יום הקיר הזה מקבל עוד ועוד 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 שכבות של כל מיני ציורים. ממש, ילדים מתפרים פה, מבוגרים מתפרים פה, כיף פה להלאה. יש, מדהים, איזה כיף. כולכם מוזמנים גם, כמובן, כמובן. עוד כמה ימים. איזה כיף. אהבת את הנצנצים? נצנצים לכולם. זה נורא יפה. תודה. איזה כיף, איזה נעים בלב זה עושה. זה נדע, המטרה. כל התערוכה. יש בהמשך איזה מסעדה או משהו? מה? אני, בגלל שאני מזיכרון, אני פחות יודעת להגיד לכם, איפה אלון? אלון? אלון. תוכל, סליחה, אנחנו נוכל להכין אותם, לאן ללכת לאכול? בהמשך יש מסעדות? מה קורה אצל שרון? אולי אצל שרון ברוכה, אצל שרון. תמשיכו, מה? אנחנו שם. אה, נו. וואלה, אוקיי. אוקיי. אוקיי, ראינו פרסור, אוקיי. בסדר. וואו, לא, הבר שלי נפתח בשש, אבל... הברך היה טעי. אז אם מישהו ממצפה נמצא איתנו אונליין, אתם מוזמנים לשלוח לנו שנדע לאן אנחנו הולכים לשלוח אנשים לעשות השעה כזאת. תודה רבה. תודה. בכיף. טוב, שיהיה בתיאבון. ביי ג'ו. הפרק. הפרק. בואו אצלנו, זה מבצע, ארוחות. תודה.
נו רגע, אני רוצה לשמוע את זה נשמע. נו, בבא, שקשת בבא, שקשת בבא, שקשת בבא, שקשת בבא, שקשת בבא, שקשת בבא, בשביל להחלוט את כולם, בסוד הזה אני אהיה מוצא. אה, אוקיי. שמצאות, כן, בימים נורמליים אני עושה כאלה דברים. איך זה היה? כן? כן, כן, שמי. עושים את זה. בוסי פול. בול. כן. בול. רצו לי עכשיו בראש כל מיני, אתה יודע, תפגשים, שאים לנו. כל אחד מביא משהו, ואיך טעים, איך טעים. היה בא טוב עכשיו לדפוק איזה קינוח ככה. מאוד מחנק של... מומי בואי, אנחנו אוכלים. אופה, מה עשיתי סדר? זה גם בלי קמח. לא רק לא, פשוט בלי קמח. אוקיי. בלי קמח. טעים. טעים. וואי, וואי, וואי. זה הופך היה הברוניז שוקולד של אימא? מה? איך היה הברוניז שוקולד של אימא? מאוד טעים. אז אוקיי, מתי ש... מתי ש... אמרתי, עבר במבחן שלך. תעשה לזיכרון, תגיעי למצפה רמון, תוציא נחמה, תאכל לך הברוניז שוקולד. כן! אוי, שאף מתוקה את האלה. שמעת מה היא אמרה? מה זה הדבר המהמם הזה? עכשיו, אני צריכה לעשות לאימא פסים בעיניים, תהיה לי. וכדאי שלא נבוא בדיוק, יופי, לדרך של... שים ניילון על הפרסה. תקשיבי, איך אני אוהבת לשמוע את המשפט הזה. בכלל עוד לא ראית, מבינה? פשוט כל כך נעים לך, נעים, ספרי לנו. מאוד נעים. כל הלב משפנק. כן, זה לא נעים. אתה יכול להגיד, תראה אם הייתי אותה כנסה שם, סתם להלפל עכשיו. אפשר לי ככה יפה שלי. Where is now the not muslim, the one I like very much, very here. כן, מה מניח? שלום. בתור שלי. זה קטע, כי התאומה שיש לי עכשיו, זה לא, אני לא ממש רואה, לא לחלוטין רואה באיזה צבעים, איך נראים הגוונים האלה. ויש בזה משהו מאוד מאתגר ומאוד מעניין. לא דווקא, הוא הולך לקחת ביתה רוחה. להיות יותר מרוכזת או לתת... חושים אחרים צריכים לסמוך על הצבעים, איך תמיד אני אומרת? שזה לא אני מחליטה מה אני עושה, נכון? זה הצבעים והמתחולים. וכמובן, ענת צריכים בסוף תמיד יש להם מה להגיד. איזה חמודים החבר שלנו Ha ha ha!
אני אגיד לך, עכשיו אני אספח. אמרתי לאמא בלחש, תתכונני, תהלי, הולכת לצעוק. כי ידענו, אני ידעתי שכשאת תראי את זה, את נורא תתלהבי. גם במצווה רבות ממש, כן? איזה צילום שם את חיובת? אה, אלת לנו מקום? למה את חיובת? וואי, עוד מזה איך זה נקרא? ווי, איך קראנו את זה? ווי מי ווי על הלימי. לתוך המצלמה של הלייב, סבבה? הוא מתעשי ככה. את יודעת שאלון ככה? אז מה, אמא? תרוגי, לא, אני קולטת. כבר נפים עליי. זה שלא עשה, אני מבקש בפרק. מה את אומרת על אמא? נמד. תסתכלי עליי רגע. תחי להם, תחי. תשי. אוקיי, רגע, חכי. נעשה כאן עוד משהו, חברות, משהו. ספרי בינתיים משהו לצופים בבית. תהיה לי. ספרי להם משהו. מה לספר? לא יודעת, ספרי לנו למשל מה את הכי אוהבת לצייר ולמה. אני אוהבת לצייר דברים יפים וחמודים. מה זה יפים? מה זה יפה בעינייך? מה זה? דברים. מה זה? הציורים שלך? כן, הציורים שלי. למה הציורים שלי יפים? מה? הם, כי לדעתי הם יפים. כי לדעת איך הם יפים. אני לא יודעת. לא יודעת. הנה, בסדר. גם בגלל אנחנו עושים בכך. כשאת מסתכלת עליהם, מה את מרגישה בלב? מה את עושה? את מסתכלת איפשהו? אוקיי, איזה היסטרית אני. על מה? אמא שלי, כן. רציתי לקרוא שזה נאהבת אותך, ואז ראיתי, אני אומרת תודה. יפה. מה? אני אומרת תמרה? אני אומרת תודה. זאת אמא שלי, דבורה, כפרה עליה שלום. וכאן יש טקסט שלי. אני הכנתי את זה. זכתב של מי? זכתב של אמא שלי, שאני סרקתי ממכתב שאני מצאתי בשבעה שלה. אז את יודעת, שתי נשים חולקות כל מיני קוסמטיקה ועניינים ובלקים ומרשות השיער וזה וזה וזה. וחיפשתי את המסרק ולא מצאתי אותו. וחיפשתי. אני שומעת אותה כאילו אומרת לי כזה, כמו שנגיד, עכשיו תדמייני עכשיו לא יודעת מה, ששיפי אומרת לך משהו, תדמיינת את הקול שלה, אז כזה, שומעת אותה, אומרת לי, תחפשי מאחורי הספרים בחדר, בארון שלי. עכשיו, כאילו, מה נסגר? מה קשור? אוקיי, אז אני ממשיכה לחפש, ממשיכה לחפש. עד שבסופו של דבר נשברתי והלכתי לחפש את זה מאחורי הספרים בארון שלי. ושם מצאתי טקסטים שהיא כתבה, שלא ידענו עליהם בכלל, שהיא מודה על כל המחלה, מודה על כל מה שהיא אמרה, על כל התקופה, ומבינה שכך דברים היו צריכים לקרות. ושידעת שאנחנו נהיה בסדר, ואז אמרתי טוב, ואז להזכרה שלה, אז הכנתי כאלה, ואנשים באו, וזה גם היה הצבעים של מודעת אלה, סגול ובורדו. די. זה מה שיבא באותו חור, סגול ובורדו. בוא נפר החוק מהעץ. הכל מתקשר. הכל מתקשר. אני לא יודעת אם אתם שמעתם או לא. אני לא יודע. שומעים? שומעים, כן. הכל נכנס לתוך ה... זה היה שאחי חזר מהודו, ואז הפתענו את דודה שלי, ריקי. ואת בן דוד שלי שבדיוק חגג בר מצווה, ולא גילינו להם שהוא חזר לארץ, ואז הגענו כולנו לבר מצווה, אז אחי הביא כל מיני דברים מאוד, אז הביא טיקות, אז בגלל זה, כן. אוקיי, עכשיו עין למעלה, לא, רק תסתכלי למעלה. עין למעלה.
I got stones in fast with and my roads in dark night. I got stones in fast with and my roads in dark night. I've been so hard. עוד לא, עוד לא, עוד לא. תלך היום. תלכת בלי הפרצוף. שמה ניילון על הראש. זהו, יניב, שומע? ניילון על הראש. חס וחלילה, לא לעשות את זה בבית. זה לא מצחיק. איזה קצר מסובך. עוד לא, אבל היא חצי אור. ינר עדיין. I'm just happy trading and I'm thankful for all of that. ערב מצוין, חג שמח, זמן להצטרף אליהם. יש פה איפשהו מקום שזה פה, בירה? בירה, אני לא ראיתי, ביצלי קשרה, אבל יש שחר תפוחים שחר עושים. איפה? בברך. איפה גיל עכשיו? מהבינה כאן ימינה, והוא הולך ישר עד שאתה נכנס למדרגות של הברך. אין סיכוי לבינה. עוד קצת, עוד קצת, עד מחר. I got three legs to trot on, but please don't block my road. I got three legs to trot on, but please don't block my road. I'm shame on my ride, babe, I'm booked and I gotta go. Wow, huh? It's like a bird, it's like a shame. יפה, ועמדת גם באתגר הזה, סחטן עליך, אנחנו אוספים היום אתגרים. זאת התחושה הכללית. אורייטי. איזה סאונד מגניב, איזה יופי. גם. איך אתה לא עולה קצת עם איזה מגבר פה ונותן דברים? האמת שיש לי כאן... מה אתה חושב? איפה פה? כן, כי... לא, יש פה את הברך. שאני מגביר כבר... שזה היה ביום של הפתיחה, ביום שישי, באפריל. וסיפרתי על... לפני שיצאתי לכאן, כאילו, כשסיימתי להתרגל בבית, אז ביקשתי גם אמא שלי וגם מסבתא שלי שיבואו לבקר. כשנכנסתי לכאן, הם סיפרו את הכיבוד עם סרוויס בול כמו של סבתא זלדה. ואז מההתחלה אני פגשתי את דביר, אבל לא ממש קלטתי את השם שלו, ואז מתישהו, אחרי שכולם הלכו, ואני ואתווה נשארנו כאן, וחבר'ה הלכו קצת לנוח, הוא נשאר איתנו, ומתישהו יודע שהשם שלו זה דביר דבורה. והציור שהוא הכי אהב בפרוחה, זה הציור של רומי, שזה ציור שעשיתי להזמנה של חירה של שולה ודבורים. נשמור, תעשה, יודע שאתה... וככה פתאום, הכי טוב איך שאתה. ואתמול סיפרתי את זה עליי ולא ראיתי אותו מאז השבוע של הפריחה. והיום הייתה כאן ילדה, איזה קטע מקסים זה היה, הייתה כאן ילדה שרצה וצחקה, זהירו דבורה, זהירו דבורה, זהירו דבורה. חפתי את העיניים רגע שאני רואה את זה. ולא, וניסינו להסביר לה שדבורים זה סבבה וזה טוב ומביא חיים ושומר על החיים וזה וזה. והיא מצביעה, ואז אנחנו קוטעים שאבא שלה מחזיק את אחותה הקטנה, שהיא ג'ינג'י ומצביעה, ועושים כאילו היא דבורה. אז בגלל זה היא צעקה, אז היא רואה דבורה, כי היא הייתה כזאת חמודה. ואז אחר כך היא חיתה בתור, והיא רצתה גם כציור. אז עשיתי לה גם ציור, אז עשיתי לה, היא רצתה פרחים על היד. ואז אחר כך היא רצתה משהו גם על הפנים. עכשיו אני היה לי, מיד עלה לי לראש לצייר לדבורה, אבל לא אמרתי לה כלום. ואז היא אמרה שהיא רוצה פרחה. וכשסיימתי לצייר את הפרחים, היא אמרה, לא, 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 אני רוצה דבורה. אבל אז... כן.
ואז החיים הופכים לעולם של טיפול ודברים כאלה. נכון, ועכשיו אני יותר מטפל, אני פחות מנגן. דרך נשימה ו... וואו, מעניינים, מה זאת אומרת? הוא נושם בעצמו. נשימה מוססת התמקדות, אתר פשטות נקודה קום. תראה אלינו, כאן, מבצע, קופון, לכל מי שמגיע. כן, כן, תמשיך. בבקשה. סשן נשימות, מקבל, סשן לא ולאשתו. עוד נשימות. נו. מקבל עוגה טבעונית מאשתי בחצר בתום הסשן. בום. בוא נשמע, בוא נשמע. מנגן עוד קצת דברים יפים. איך זה נקרא לו, ההוא, הלפקן הזה, נו? ג'וני וינטר. צוף, רגע, שנייה, רגע, צוף. לא, תן לו וינטר. הלפקן הזה. איך אתה פלוזיס? בן עשר יושב ומדבר איתנו פה על פרנק זאפה. לא יומן. מטורף. אה, את הטיונינג. אז זה הכל, ערוץ לסוד, זה הסוד, אה? כן, אבא שלו הגיעו על זה, אבל אני לא יכולה להפסיק, חברים. הרי את יודעת, זה כמו שיש איזה אירוע, ואז היו מביאים פעם את הצלמים באיטיז כזה, ומצלמים את האירוע. אז זה מה שגורם עליי, ואם זה לנו, אנחנו נוכל לראות את זה מיד אחר כך. וואי וואי, עכשיו אני עוד איזה מה. כל הלייב זה נשאר? כן, זה נשאר. עשיתי פיקה לזה. אז אתה מדיק בעד. אז נשאר בפייסבוק. כן, אז הוא חובר טוב, הוא גר בעמיקה, וואלה. איך תגיד אותו? בעמיקה, אנחנו משפחה כולם כזה. וואלה, אז אתה יודע שהוא גם נגן. יצא לו נגן. אז מה, שנפסיק כאילו? פתחי רגע את העיניים. כן, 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 לא, היה לו איזה דיסק שזיבר נפסיק לו אותו. רגע, אני רוצה לתקוע לך את הרסים, רגע. וואו. מלחיצה קצת. למה? רגע, תקשר. אוקיי, תחי את העין. אוקח, רגע. יש בירה אצל השכני. יפה לך, לחיים לחיים. איפה, קנית? תסתכלי למעלה. מה זה פה? תלמד אותה איך זה עובד פה, את ההיגיון פה. אוקיי, רגע. יאללה, תפדלי. רגע, לשים לך גם אודם? רגע, מה שמת השפתיים? יש לך זה? כי הן יבשות לך? אז אם הן יבשות, אז סבבה. שלום, ברוכים הבאים. אהלן, אהלן.
ברוכים הבאים לבקסטייג' סטודיו, אני מתארחת כאן עם התערוכה שלי. וואי! כן, זה התיאורים שלי כאן. וואי! תקשיבי, זה מטורף. לא, את חייבת לשים לי עוד דם. תחזיק כרגע את אימא? אוקיי. אבל את ממשיכה לסובלתי. בטח את נכנסה להרוג להם את התערוכה או משהו. לא, לא, הם רק עכשיו נכנסו לי, לא, איפה היא? נכון? תהיה לי? So if we go special, we go special all the way, okay? הנה, בבקשה. אוי. אני רוצה גם כזה. כאילו הפך לתם מין שעה כזאת שצוף מתחיל את האש. לא דבר, נהנתם? תודה רבה, איזה כיף. תמשיכו ליהנות. אני רוצה גם כזה סבורים. בואי אליי, בואי אליי, מהר, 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 חשבית כזה, שבנושא שוורד. וואו, וואו, אוכל את זה עצמת סיבה. אוי, יצאת מהרגע, חכי, תעצמי את העיניים שנייה. ברור. רגע, לא, זהו, עכשיו ממש לא מכתיב כזה. שלום. אפשר ומומלץ אפילו להיכנס ברוכים וברוכות הבאות לתערוכה. המצב שלנו זה לך את התערוכה שאני כנראה אאלץ לעשות ולהתקלח מלחוף. ולחוף מרחב. עד אני הבנתי. טוב, אני צריכה לצאת מפה ישר למסיבה. עכשיו מה שאת לא רואה זה איך זה נראה באמת. אז קחי איתך את מראת הלב. תעשה קודם על מיטר אחד. וואו, תקשיבי. חייבת לצלם אותי. אנחנו נצלם אותך, בטח. ואז אנחנו נעלה את זה לאיבנט הזה, כדי שאתם תראו בעצם על מה היה מדובר פה כל הזמן הזה. איזה כיף. ממש בזבוז. גדול. צוף מתוק כזה, טוב כזה ילד. טוב, אז גם היום היה יום מדהים וקסום, ושוב אורחים מכובדים שמגיעים, ואפילו פגשתי היום על הבוקר שתי אחיות לב, ככה זה היה ממש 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 קסום ובמקרה, ומקווה שהוא תצא להן להגיע לבקר פה, אז אודי וקרונה, אתם מוזמנות להגיע, ובכלל כל החבר'ה שנמצאים עכשיו בפסטיבל כאן ומעבר, שתי דקות ואתם כאן בתוך כל הנצנצים האלה, תודה רבה לכל מי שהיה עד עכשיו, תודה רבה לכל מי שנמצא עכשיו, ותודה רבה לכל מי שיהיה בהמשך. מחר ממשיכים סוג של כרגיל, החבר'ה יהיו כאן בבוקר, אני אגיע טיפה יותר מאוחר, ושיהיה שמח, ממש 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 ממש. תודה רבה לאמא. ביי, תתראות ולשמוח.